תלמידי איזווי, ברגע שאני רואה מרוץ אולימפי, אוטומטית אני מבין שאני בבעיות תנועה. אז האיזי זיהוי זה תנועה. במקרה כזה אני צריך לזכור שיש לי דרך שווה זמן כפול מהירות. אז במרוץ אולימפי רץ אצן מחדרה מחצית מן המסלול, חצי מהמסלול, במהירות של 50 קילומטר בשעה. ועוד מחצית מן המסלול במהירות של 10 קילומטר בשעה. נניח שזה באמת 50 קילומטר, והוא עשה את זה בשעה. אז אם עכשיו הוא מתקדם ב-10 קילומטר לשעה, והוא רוצה לעשות 50 קילומטר, אז אנחנו יכולים לומר שהוא עשה 50 קילומטר ב-5 שעות. שוב אסביר, 50 בשעה, 10 בשעה. אנחנו רוצים לעשות 50 קילומטר, זה ייקח לו 5 שעות. אז בעצם הוא עשה 100 קילומטר ב-6 שעות. אם נחלק את זה, נחלק כמה פעמים כדי שיהיה לנו קצת יותר קל, 50 חלקי 3, אנחנו כבר קצת יותר, צמצמנו בשניים, 51 חלקי 3 זה 17, אז זה קצת פחות מ-17, כלומר 16 ושני שליש.